באתי לבקר ביחידת הכלבנים של המשטרה. יש במשטרת ישראל כלבי סמים, כלבי חומר נפץ, ובמקרה זה כלב סיור, שתפקידו להגן על השוטר במידה והוא נמצא במצב של סכנה. נראה שהוא ממש נהנה מלהיות איתך. בדרך כלל חושבים שכלבי משטרה הם צריכים להיות קשוחים, אבל פה נראה שהוא ממש נהנה ומשחק. תראה, הכלבים עובדים איתנו כצוות, ואין עניין פה ליצור להם מצב לא נעים, אלא אנחנו זורמים איתם, עובדים עם היצרים שלהם, ובטח שהם נהנים, אני חושב שהרבה יותר מהרבה כלבי בית. אנחנו נראה עכשיו תרגיל של הווריאנט שנמצא, במקרה הזה זה אלכס, והכלב יצטרך לרתק אותו. עצור משטרה! עצור משטרה! אלכס, איך היה? היה מדהים. נהנינו שנינו. אני והכלב. אנחנו נראה תרגיל עם חליפת תקיפה. האובייקט, במקרה הזה זה אלכס, ייקח את החליפה, ילבש אותה, והכלב נשלח למעשה ללא זמם, ללא מחסום פה, והוא יכול לתפוס בכל נקודה. אלכס, אני מזכיר לך שפיורד הוא בלי זמם, ואני מאחל לך בהצלחה. בוא, תן לי צילום אחרון לפני. עצור משטרה! עצור משטרה! אלכס, אתה בסדר? הם משחקים, משחקים עם כלבים, ביום טוב. טוב, אנשים יודעים ליהנות ביחידת הכלבנים, אין ספק. הכלב בעצם, הוא היה בעצם סוג של רובוט. אתה שלטת בכל התהליך מההתחלה ועד הסוף. אמרת לו לתקוף, אמרת לו לעצור. מבחינתו זה היה אירוע בשליטה מלאה שלך. כמו שלוחם מקבל פקודות מהמפקדים שלו, גם הכלב יודע לקבל פקודות מהנוהג, לענות להם, ובהתאם לייצר סיטואציה יותר נשלטת. אני יכול לקחת כזה כלב הביתה ולגדל אותו עם הילדים? כן, אבל אתה תהיה חייב לחנך אותו, לדעת מה יש לך ביד. זה לא סתם כלב. הכלב הוא באמת ידידו הטוב של האדם? כמו שאתה רואה, התקשורת הטובה שיש לנו עם הכלב, בלי ספק מראה שכן. אתה אוהב אותו? בטח שאני אוהב אותו. הוא מבחינתי אחד מהיחידה, אחד כמו בן בית אצלי. אלכס, זה היה אחלה, ואנחנו צריכים עוד ריצה בשביל הצילומים. טוב, אני כבר עייף, קחו את הקצין שלי, הוא כבר לתרגיל. לא, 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 אני עשיתי את זה מספיק בחיים, תודה רבה. בוא תלבש, בבקשה. אני את המיקרופון. טוב, נראה לי שכדאי שאני אחזיר את השידור לאולפן. רגע, לפני שאתה הולך, אל תשכח שהזמם אצלי ביד, אז קדימה.